יהודה מהחיים לחיים, טייק 2. אתמול היה כאן בבית חב"ד התוועדות, זוכרים? אפטר פארטי. ובחור בשם גלעד סיפר על הגנרל קורטז, שיצא עם החיילים שלו למלחמה, והם הגיעו למקום, ובשביל שאף אחד לא יברח, הוא שרף את הספינות. והנקודה של גלעד הייתה שצריך בחיים לפעמים לשרוף את האפשרות בריחה בשביל ללכת על כל הקופה ולנצח. אז היה בעל היום הולדת אתמול פה בהתוועדות, חזקי שאל, בחורבן בית שני היו קנאים יהודיים ששרפו את כל האוצרות של התבואה, של האוכל שהיו לעם ישראל, כדי שאנשים ילכו למלחמה. ובפועל, כתוצאה מזה, הפסדנו את המלחמה והיה חורבן בית המקדש. אז לשרוף או לא לשרוף? אז היה פה את יצחק שאמר שאת את הלחזור חזרה, את הלברוח, את זה צריך לשרוף. כמו שביום כיפוח אומרים, מה זה עבריין? אותיות עבר, מישהו שחי בעבר, לא חי כאן ועכשיו. אבל דברים שאפשר להשתמש איתם, לקחת איתם קדימה, שיעזרו לנו להתקדם, את זה אסור לשרוף. כמו שהרבי אומר, שגאולה זה אותם אותיות של גולה. רק מוסיפים את האלף, מכניסים אלוקות, מכניסים אור, לתוך הדברים הקיימים. שהגאולה זה לא שנשרוף את העולם ונלך לעולם חדש, אלא עם העולם, עם האייפונים, ועם ההוליווד, ועם הפייסבוק, ועם הוואטסאפ, ונכניס לתוכו את האלף, את האלוקות, את האור, וככה, בעזרת השם, יהיה לנו גאולה פרטית וכללית. שבת שלום, משיח נאום.